וואי, זה מטורף ברמות, זה גם ממש רך ונעים. אם הייתה לך את האפשרות לקבל עוד כמה סנטימטרים, בלי שאף אחד ידע, היית עושה את זה? כן, בטח, הייתי עושה. מה הגובה האידיאלי לדעתך לגבר? 85. מטר 85 ומעלה? הגובה שלי הוא לא באמת מה שמשפיע על הנראות החיצונית שלי. מה ההבדל אז בין זה לבין איפור? צודקת, ניצח. אם זה עושה לו טוב, שילבש את זה. מה אכפת לי? מדרסים אורתופדיות לגברים, והן מגביהות ב8 סנטימטרים. 8 סנטימטר? וואי. הגבר שם אותם בתוך הנעל, וזה פשוט אוטומטית הוא נהיה גבוה יותר. וואו. זה נסתר כאילו, אף אחד לא יכול לראות שאני שם את זה? אף אחד לא יכול לראות אותם. וואלה, מפתה. בוא נראה איך זה עובד. הופה, מזה שתפס פה גובה. מה זה הדבר הזה? אני גבוה פתאום. הייתן נותנות לגבר שלכם להשתמש במדרסים האלה? תכלס, כן. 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 1-0 לאחי. לוקח. וואלה, מטורף. תגידי, מה המספר שלך? יפה מאוד, אהבתי. זה יכול לעלות הרבה ביטחון לגברים, כאילו זה ממש טוב, אני אמליץ.